היום, גבירותיי ורבותיי, נשמע סיפורים מפיהם של דוברי צה"ל. והפעם דובר צה"ל אינו מודיע, אלא דובר צה"ל מספר. זה הרבה יותר טוב. כי יש להודיע הודעות ויש לספר סיפורים. והסיפורים הם הרבה יותר נעימים מההודעות במקרה הזה. אז על הבמה נמצאים ברגע זה יואב לימור המנחה, אפרים לפיד, נחמן שי, רות ירון, אריה שלו ואבי בניהו. מלבד אבי בניהו כולם דוברי צה"ל במיל, אבל אבי בניהו דובר צה"ל בפועל. והרביעייה הקאמרית של חיל החינוך תביא את המוזיקה. גבירותיי ורבותיי, דוברי צה"ל מספרים. בבקשה. לפני שמוניתי לתפקיד דוברת השגרירות הישראלית בוושינגטון, קיבלתי עצת פז מידיד קרוב במשרד החוץ, הייתי אז חלק מהשירות הדיפלומטי של מדינת ישראל, מאבי פזנר, שהיה גם הוא דובר השגרירות בוושינגטון הרבה שנים לפניי, ונחמן מכיר גם את הצד הזה, והעצה שלו הייתה, כשאתה עוסק בענייני מדינה, מן הסתם במרבית המקרים אתה לא יכול לומר את כל האמת. אבל כדובר שחייב לדברר ולהביא את דבר המדינה לאירועים האלה, אתה יכול לומר רק אמת. וישנו פער בין שני הדברים, זה נכון, אתה לא יכול לומר את כל האמת, אבל כל מה שאתה אומר חייב להיות אך ורק אמת.